בדרך כלל אנשים שם מחייכים, כמה את חייכת אליי, את לא מזמן קרוב אלייך, רחוק מבני אדם. שנים הלכתי בלי להאמין, דפוק בראש חזרתי מכל הדרכים. מי יודע איך ראית את זה עליי, קרוב אלייך, רחוק מקרבך. ולפעמים על הבמה מרגיש חיים, עוצם עיניים רואה אותנו מנשקים. אז לרגע מסוים עוצר הכל, כן, גם לעצמם אמר לי אז לשפו. ואז פתאום אני מלא געגועים, אולי זאת את, אולי זה סתם ימים טרופים. ואם יכולתי עכשיו הייתי רץ לשם, הכי קרוב אליי, הכי רחוק מהעולם. לפני כמה חודשים אני נוסע על כביש החוף, ואז מישהו מסמן לי, תוריד את החלון רגע, אני רוצה לדבר איתך. בחור בגבר בן 40 שאומר לי, אתה יודע, לאשתי יצאתי נישואים לפני שנה עם השיר הזה, קרוב. ככה אנחנו מחכים שהרמזור יתחלף לירוק, והוא אומר לי, על מה נכתב השיר הזה? ואני לא רוצה לבאס אותו, אני לא אעזוב. עדיף שלא תדע. הוא אומר לי, אני מבין שזה על משהו קצת עצוב, אבל פשוט יש שם בפזמון, אם יכולתי הייתי רץ לשם, הכי קרוב אלייך, הכי רחוק מהעולם. אז איכשהו עשה לי חשק רק להוציא את הטבעת ולבוא עד אליה. כנראה אנחנו אנשים שונים, אנחנו בוחרים לנו את החיים. אם אני לא טועה זה מה שאת אמרת, קרוב אלייך לקלישאות על אמונה. ותמיד אהבת אנשים מסובכים, טורף כמוך לא פגשתי בחיים. עושים דברים משוגעים באהבה, קרוב אלייך עם אלוהים במנתינה. ולפעמים על הבמה מרגיש חיים, עוצם עיניים עולה אותנו מנשקים. ואז לרגע מסוים עוצר הכל, כן, גם הזמן אומרים לזה שפה. ואז פתאום אני מלא געגועים, אולי זאת את, אולי זה סתם ימים טרופים. אם יכולתי עכשיו הייתי רץ לשם, הכי קרוב אלייך, הכי רחוק מהעולם. מה העניינים, ישראל? הכל בסדר? אמרתי שיש לך איזה משהו קטן להגיד, לא? את האמת, אני רוצה הרבה זמן כבר להגיד משהו. אני יוצא עם חן תקופה לא קצרה. אני חושב על זה כבר הרבה זמן. אני רוצה לדעת כולם לשאול אותה שאלה קטנה. חן, את נשים לי חן? ברור. תודה רבה. טוב, נו,
כאילו, אז אמרנו נעשה כבר... אתה הבוס? רגע, אני אעבור אתכם. רגע, כבר הלהקה פה עלו, נעשה להם איזה איסמה חתני או משהו. חבר'ה, להזמין אותי בחינה. טוב, אז ישראל בא אלינו מקודם. איפה עומרי? למה בצד אבל שכל הקהל יראה? סתם אני צוחק, חבר'ה, אני לא פרקים. טוב. אז מה, אתם רוצים נעשה קצת זה? איזה סולם? תנגן להם איזה סולם של חפלה כזה, אני אשאיר אותך. מה יש לך שם? אנשים אוכלים את הדבר, לא? יאללה! כן, אתה מוכן אלינו?